שלום, מה תרצי להזמין? רציתי... מה זה, את ציירת את זה? עזוב, לא היית צריך לראות את זה. למה? זה ממש יפה. בכמה זאת מציירת? 5 שנים בערך. למה יוצא אצל מישהו? לא ממש, בעיקר לבד. אז מה, את פה מהאזור? כן, אני גרה ממש פה ליד. באמת? איזה עושה שלא ראיתי אותך עד עכשיו? אני לא יוצאת מהבית הרבה. מעכשיו? אני אדאג שתצאי הרבה. אפשר את המספר הטלפון שלך בבקשה? יאיר. אין בעיה, אני מיד כבר מאוחר, לא מחכה לך, דואגת. ביי, אני מכיר. ביי. ואז סתם שאלתי אותה מה היא רוצה וזה, ואז שאלתי אותה מסביבה, פתאום היא אמרה לי שהיא פה מהאזור, אז נתתי לה את המספר טלפון. אתה לא מבין, היא כזאת חמודה. נו, אבל? מה אבל? מה הדפקט שלה כאילו? היא נכה. איך אתה תמיד הולך על האלה, זה פשוט אתה. זה לא מצחיק. אני לא יודע מה לעשות. נו מה, עזוב, למה אתה צריך את כל זה? אתה יכול להשיג כל ברכו שתרצה. כן, אבל היא מיוחדת, היא שונה. פשוט לא מבינה שזה לא המקום שלה. כאילו, מה לא ברור? אבל זה היה פשוט... נכון זה היה מעצבן? מעיין? מה? מה זה החיוך הזה? מה את מספרת לי? סתם, כלום. על מי את עובדת? נו, דברי. סתם, אתמול במסעדה שלנו ישבתי וציירתי כרגיל, ופתאום בא מלצר, ראה את הציור, התלהב, החלפנו טלפונים. סתם, לא משהו מיוחד, חמוד כזה. חמוד או חמוד? חמוד. נו נכון, היא מיוחדת ושונה, היא נכה? אז מה, הנכים הם לא בני אדם? כן, הם בני אדם, אבל למה לא צריך את כל זה? לא יודע, היא לא סתם. עזוב, אתה לא תבין. תקשיב אחי, בסופו של דבר זה החיים שלך. תכלס אני חושב שלא. תחשוב על זה, איך תצאו ביחד? תדחוף אותו כל הדרך? אני הלכתי. די, איזה כיף. נו, מתי אתם מתחילים לצאת? עזבי, אל תתלהבי יותר מדי. אני אומרת לך, הוא לא יתקשר. מה? למה שלא יתקשר? את יודעת, אני קצת נכה. שטויות, זה ממש לא מה שקובע. אם אני חברה שלך זה כנראה לא כזה נורא. סתם. אבל באמת אני אומרת, אם הוא לא יתקשר הוא פשוט לא שווה את זה. אחי, נפל לך הפלאפון. תודה. היי, אלוני, מה העניינים? מה קורה? סבבה. בסדר? זה מה יהיה כאן? מה נשמע? שנה, מה זה מעולה בסוף? קרוב לא קרוב, דמויות עוברות. די, נו, אני אומרת לך שהוא לא יתקשר. אבל למה לא? אוף, את לא מבינה אותי בכלל. על נחל חיי והיום סוער, הוא אינו מתפשר על מאיה. אוף, תקשיבי, מעיין. הלו? מעיין? אתה תראה, הידיים הקפוצות יתאחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל. אתה תראה, הידיים הקפוצות יתאחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע